שלום לכם. יום אחד הגיע איש עסקים אל אחד מגדולי האדמו"רים בארצות הברית, ובפיו בקשה מוזרה. תראה רבי, אני לא רוצה ברכות. אני רוצה לעשות עם הרבי עסקים. אני רוצה שהרבי יהיה שותף שלי. בתור איש עסקים אני יודע שכסף לא קשור לשכל, קשור למזל, ומזל קשור לברכה, וברכה יש לרבי, לא לי. הרבי ישים דולר אחד, אני אשים את השאר, וברווחים נתחלק חצי-חצי. הרבי חייך ואמר בסדר, אבל בתנאי אחד. אתה לא עושה שום צעד בלי לשאול אותי. שותף זה שותף. אמר לו האיש בסדר. אומר לו הרבי, מה אתה הולך לעשות? אומר לו, לא יודע. אומר לו הרבי, אבל סיכמנו שאתה צריך לשאול אותי. אומר לו, טוב רבי, מה לקנות? אמר לו, תקנה פרוות. הלך האיש והשקיע הון רב בפרוות, שכר בהם ועשה הרבה מאוד כסף. אבל יום אחד התהפך הגלגל. כי הוא סובב בעולם. ובאירופה החלו האנשים להתעניין יותר בבעלי חיים מאשר בבני אדם, הפסיקו לקנות פרוות, יצאו נגד סוחרי הפרוות, והפרוות החלו לשכב במחסנים. הרווחים ירדו, והאיש מיד מיהר אל הרבי לשאול מה עושים, הרבי אומר, שום דבר, הכל תשאיר כמו שהיה. חוזר האיש לביתו, המצב נהיה יותר קשה, הוא שוב הולך לרבי, ושוב הרבי אומר לו, וכך הדבר חוזר חלילה, עד שיום אחד חזר האיש לביתו ואמר לאשתו, תראי, נראה לי שרבנים מבינים בתורה, בעסקים הם ממש לא מבינים, אני הולך להפסיד המון כסף בגלל השותפות המוזרה הזאת. וכך המצב ירד עד כדי כך שאפילו הכסף שהיה צריך האיש לשלם על המחסנים, על שכירות מקום כדי לשים את הפרוות, כבר היה שווה יותר מהפרוות. חזר האיש לרבי ואמר, רבי, אני רוצה לפרק את השותפות. אמר לו הרב, מה פתאום? עסקה זה עסקה. אתה לא עושה צעד אחד בלי לשאול אותי. וחזר האיש לביתו בפחי נפש, ואז. בבית המלוכה הבריטי היו זקוקים לפרוות, לכובעים של משמר המלוכה. ולאף אחד אין פרוות, כי פרוות זה כבר לא משהו שכדאי למכור אותו. ואז הגיעו אל היהודי. הוא ניצל את המצב, ומכר להם את הפרוות במחיר מפולפל, ועם כל הכסף שהרוויח, הגיע אל הרבי בחיוך גדול ואמר לו, רבי, אתה צודק, היית חכם כל כך, תודה רבה לך. אבל אני רוצה לבקש סליחה. כשאמרת לי, לסחור בפרוות, קיבלתי את דבריך. כשעשינו כסף, שמחתי עליך, אבל כשהתחלנו להפ... להפסיד, התחלתי להרהר אחריך. אני רוצה לבקש סליחה. אמר לו הרבי, בסדר, סלחתי לך. ואז הוא נותן לרבי את הכסף של הרבי, ולוקח את הכסף שלו, והרבי אומר לו, את הכסף הזה ששייך לי, תתרום לי צדקה. ואנחנו לא נעשה יותר עסקים. אומר לו רבי, למה? אבל זה כל כך הצליח. אמר לו, אתה שותף חלש. השבח השותף. אני עם שותפים חלשים לא עושה עסקים. כולנו מבינים שכדי שתהיה פרנסה לא מספיק שיהיה כסף, צריך שתהיה גם ברכה. בפרשת ראה משה רבינו מלמד את בני ישראל איך מכניסים ברכה בכסף. הוא מלמד אותם שכאשר הם אוכלים ושמחים, הם צריכים לשתף איתם את העניים, את האלמנות. את היתומים ואת הלוויים, וכך כותב משה רבינו, כי אם לפני השם אלוהיך תאכלנו במקום אשר יבחר, הכוונה לקורבנות, אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך והלוי אשר בשעריך. הציווי הזה חוזר על עצמו במקומות אחרים. אומר להם משה רבנו לבני ישראל, ישמר לך פן תעזוב את הלוי כל ימיך על אדמתך, ובא הלוי יקריא לו חלק ונחלה עמך ואכלו ושבעו למען יברך ה' אלוהיך בכל אשר תעשה. אומר משה רבנו לבני ישראל, תראו, כשעושים עסקים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נותנים את המעשים והוא נותן את הברכה. החלק שלנו, והחלק של הקדוש ברוך הוא הוא שונה. אנחנו רוצים להרוויח והקדוש ברוך הוא גם. רק שהקדוש ברוך הוא אומר, את הכסף שאתם מרוויחים תחלקו עם הלוויים. הלוויים הם השותפים שלכם, הם מייצגים אותי בעסקה. הלוויים הם אלו שאין להם חלק ונחלה. הם אלה שנאמר בהם יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. תגידו לי, מה הייתם אומרים על אדם שמסתכל על השותף שגרם לו להרוויח כל כך הרבה כסף ואומר, זה? לא עובד, פרזיט, שילך לעבוד, שלא על חשבון כולם, שיישא בנטל, איך היינו מתייחסים אליו? חברים יקרים, השותפות שלנו עם הלוויים היא שותפות שמביאה מזל ומביאה ברכה. כאשר אנחנו מרוויחים את הכסף, אנחנו תורמים את החלק שלנו. כאשר אנחנו משתפים את לומדי התורה, את העניים, את אלה שאין להם חלק ונחלה, אנחנו מביאים את הברכה. מסתבר שהטיפ הזה עובד כבר 3,328 שנים. כדאי לנסות אותו. בהצלחה.